כמה וכמה שנים לא יצא לי לדבר במסגרת הזו, אני מאוד שמח על ההזדמנות, וגם אנחנו נמצאים בעיצומם של ימי בין המצרים. אני אומר כאן לילה מיוחד, אני אומר לתאריז על, כאן שצדיקים בכפרת כשריפת בית אלוקינו, ויש בהחלט חיבור בעניין הזה. אבל באמת העניין שלנו הערב זה קמיית המקדש. עם ישראל מתאבל מזה למעלה מ-1940 שנה. חורבן בית מקדשנו. ולמעשה צריך לזכור שהאבלות הזו, שהיא, אפשר לומר כבר אבלות ישנה, לא, עם ישראל לא שוכח. זיכרון המקדש צרוב בתודעה. אבל צריך לזכור שעניין היגון לחורבן, דבר שלו זה לא רק צרה לעבר, המקדש זה דבר חי. אנחנו בציפייה גדולה לבניין מקדש. זה אומר שמתוך זיכרון העבר אנחנו צריכים להתעורר לבניין, וזה מה שאומרת הגמרא במסכת סוכה, כן, הפסוק של נביא ירמיהו, שמהווה את החורבן, ציון ידרוש עניין, מכלל דבר הדרישה. צריך לדרוש. באמת, דווקא בתקופה הזו, יש באמת שהדגישו דווקא בימים האלה לעסוק במקדש. רבי לובביץ' דוגמה, באמת שם דגש מיוחד בתקופה הזו לעסוק, להעיר את החושך. עד הרבה, תוך הימים האלה מבין מצרים, ימים שבין מועד חטא העגל למועד חטא המרגלים, שני ימים שיוצרו את ימי מועד, ימי חג, הנשגבים ביותר של עם ישראל, הפכו לימים שבהם האור מוסתר, נמצא בתוך החושך, בתוך החושך של החורבן. צריכים להעיר את זה, בתוך זה להתעורר. אז אני, דבר ראשון, רוצה קצת לעסוק באמת בנושא של דרישת מקדש. החשיבות הגדולה של התעוררות בנושא המקדש. מדרש מאוד ידוע. יש תנחום הפרשת צף, שהרבה מזכירים אותו בהקשר לימים הללו. המדרש הזה עוסק שני נושאים. קודם כל העיסוק בנושא הקורבנות, שזה דבר אדום מפורסם, שם הפעם שפתנו, שזה בקורבן עולה, היה עליו כתוב כי לקריב קורבן עולה, כן, הגמרא בסוף מנחות, זאת אומרת, תמיד החכמים עוסקים בהלכות העבודה, מלא עליהם כתוב כאיל, עוסקים בעבודה לפועל, ממש באחרון של מסכת מנחות. אז חלק הראשון פה, בכל הקדוש ברוך הוא, אומר, אף פי שהמקדש עתיד להיחרב, וקורבנות בטלים, לא תשכחו את שם הסדר קורבנות. תעסקו בימים האלה לכם, כאילו קורבנות אתם עוסקים. וכך החידוש של המדרש זה ההמשך שלו. המדרש לוקח אותנו אל נבואת יחזקאל. פה אנחנו חוזרים אחורה 2600 שנה בערך. נביא יחזקאל, אנחנו בעזרת השם, נעסוק בנבואה שלו. חי בסוף ימי בית ראשון, משפחת כהנים, התחיל להתנבא בארץ ישראל, כמובן. גלה לבבל 11 שנים לפני החורבן, זה למעשה השלב הראשון של הגלות, זה מה שנקרא גלות יחוניה. 14 שנים אחרי חורבן הבית, הקדוש ברוך הוא מראה לו את החזיון המופלא של בניין מקדש העתיד. אנחנו כמובן נראה את המראות האלה אחרי זה. ובנבואה הזו, שמתרחשת לפני כל כך הרבה שנים, פה יסודות מאוד מאוד חשובים. אחד מהם פה עוסק בהם, עוסק בהם המדרש. יחזקאל, חלקים מאוד, סתומים מאוד, מפורטים מאוד. פרק מ"ג, תוך הנבואה, מעבר למראה וללשכות ולשערים וכולי, אז מופיע בנבואה, סליחה, כתוב בנבואה, הגד את בית ישראל את הבית, ויקלמו מעוונותיהם עד בית תוכנית. כלומר, ברוך אומר לנביא יחזקאל, צריך ללמד בני ישראל את מבני הבית. מדידות תוכנית, צריך להיות בקיאים בפרטים. זה לא אמרה שככה מבאר שם. עכשיו, פה יש דבר סתום, מה זה יקלמו מעוונותיהם? מה זה קשור? זה כאלה. אומר המדרש, אומר הנביא יחזקאל, הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, עד עכשיו אנו נתונים בגולה, רצוננו, אתה אומר לי, לך להודיע לישראל צורת הבית? בהמשך כתוב שם, כתוב אותו לעיניהם, ישמעו את כל צורותיו, כל חוקותיו.
וכי יכולים לעשות, מה יכולים לעשות תקופת החורבן? נעבר לך, יש נבואת ירמיהו ש-70 שנים אחרי החורבן יהיה בניין, נו, אז יש עוד כמה עשרות שנים. עכשיו למד אותם, זה לזרות מלח על הפצעים, זה לא אוכל למעיס. הנח להם, עד שעלו מן הגולה, אחר כך אני הולך ואומר להם. מה עונה לקדוש ברוך הוא לפי המדרש? בשביל שבניי נתונים בגולה היא בניין ביתי בטל, זה תאימה גדולה. אתם כמו של דוכתא, זה בדיוק משהו תמה נביא יחזקאל. מה הקדוש ברוך הוא עכשיו תובע מן לבנות? אז ראשית צריך פה לזכור, יש מצוות עשה מן התורה. לבנות בית מקדש, מצוות עשה חף ספר מצוות לרמב״ם. תחילת יחוב בית הבחירה, הרמב״ם כותב, מצוות עשה לעשות בית השם, מוכן להיות מקריבים בו הקורבנות, חוגגים עליו 3 פעמים בשנה. מצוות עשה, כמו יותר דרג מצוות. יש ברוך הוא בא פה בתביעה לבני ישראל, אבל אתם לא בונים. נו, אבל זה בדיוק כמו שהנביא שאל, וכי הם יכולים לבנות? המשיך הקדוש ברוך הוא ועונה לו. אמר לה הקדוש ברוך הוא, גדול קריאותיו בתורה כבניינה. לך אמור להם, התעסקו לקרוא את צורת הבית בתורה, ושכר הקריאתה שהתעסקו לקרוא בה, אני מעלה אליהם כי הם עוסקים בניין הבית. זאת אומרת, התקלו מעוונותיהם, זה על כך שהם לא מתורים לבניין. מה יכולים לעשות? זה יש פה. קודם כל זה היום בניין וירטואלי, קודם כל צריכים להיות בחיבור, צריכים להיות קשורים, צריכים כיסופים, צריכים להיות בקיאים, צריכים לחיות את העניין הזה של מקדש. וזה מה שיוביל את התהליך המעשי של בניין הבית. אני אומר, בפרט היום, פה אנחנו עוסקים בתקופת החורבן, 4 שנים אחורה, בפרט היום, שאנחנו באמת בתקופה שאנחנו ביכולת, בהתקדמות, בצידה לכאן מקדש, ודאי על אחת כמה וכמה, שצריכים להיות מחוברים לעסוק בנושאים הללו ולחיות אותם גם בפן הרוחני, גם בפן המעשי. אז זה מקור אחד מאוד חשוב מבחינת העיסוק. אני רוצה להביא לכם עוד 2-3 מקורות ושאנחנו קצת נראה את מראות המקדש, עם דגש על בניין העתיד. שפת אמת מאוד מעניין, פרשת תרומה. הוא עוסק בפסוק, יקחו לי תרומה. צריך לזכור שלפי שיטת רש"י בסדר עולם, חטא העגל התרחש לפני הציווי לבנת המשכן, שלא כסדר מופיע בתורה. לפי התובנה הזו, אחד העניינים המרכזיים של בניית משכן זה תיקון לחטא העגל. בין היתר משום זה מצווים להביא מחציות שקלים, עושים עדנים, יש בו עניין שלם. כלומר, משה רבנו יורד מההר ביום הכיפורים, ולמחרת בני ישראל מצטבים בניית המשכן. אז בדרך כלל תופסים את העניין הזה כתיקון, הקדוש ברוך הוא נותן לנו מציאות של תיקון. כלומר, אומרים חז"ל, לולא חטא העגל, אחרי מעמד נתן תורה בהר סיני, היינו נכנסים ישירות לארץ ישראל, משה רבנו, אהרן הכהן, היו מוליכים אותנו להר הטוב הזה בלבנון. מחפשים, מוצאים, ובונים מקדש או משכן, ועוד שאלה. זה התהליך, ואז הקדוש ברוך הוא נותן לנו כביכול מקדש ארעי, מקדש ביניים, עד שנזכה להגיע למציאות של מקדש. זה הסבר המקובל. שפת אמת יש לו פה חידוש מעניין. אומר על הפסוק, ויקחו לי תרומה. פסוק הרי קשה מאוד, כל המפרשים מדברים, מה זה ויקחו לי תרומה? היה צריך להיות כתוב, ויתנו לי תרומה. יש כל מיני הסברים. שפת אמת יש לו פה הסבר מאוד מעניין. לא לחינם אמר השם דבר ויקחו לי תרומה, כשהיו משתוקקים מאוד לעלות למדרגה הראשונה שהיה להם קבלת תורה. ולא יכולים להוציא מהכוח אל הפועל על ידי החטא. שכן אם ישיקות פיו כי טובים דודיך מיין. בני ישראל רצו לחזור למצב הבראשית. יש מתן תורה לגילוי עליון והנשגב, יפתחו שער השמיים. אבל אחרי חטא העגל נפלו, הם כבר לא במדרגה הזו. הייתה לי תשוקה, היו כיסופים גדולים לחזור למצב הזה. ואז מה? אומר השפת אמת, עד שריחם השם יתברך עליהם, נתן להם עצה למשכן בחיליו. מכוח ההשתוקקות, מכוח ההתעוררות שלהם. לזכות זה הם זכו למשכן. וזה אומר שויקחו לתרומה, בני ישראל לוקחים את המשכן מכוח ההתעוררות שלהם. זה מראה באמת על הצורך גדול בהתעוררות, ומוסיף השפת אמת ואומר, כל זה כתוב בתורה, זה לא רק לאותו דור. לא הודיענו כי בכל עת נמצא זה הרצון בלבות בני ישראל. יש אבות הרבי נתן כתוב. כל תפילתם של ישראל אינה אלא על בית המקדש. כביכול כל יהודי, פנימיות הנשמה שלו קמה לבית מקדש, מציאות של השראת שכינה, של חיבור שמיים בארץ, זה מקדש. גם אנחנו לא מודעים, זה פועם בתוך לב של כל, בציפור הנפש של כל יהודי. בכל מקום.
אז באמת הדבר הזה, הרצון הזה קיים אצל כולנו. ואם היו מבקשים מאוד, היו זוכים לשורת שכינה. שורת שכינה תלויה בנו, בהתעוררות שלנו. ועד רבה, קל וחומר הוא אתה, שכבר היה לנו משכן ובתי מקדשות, בנקל יותר להשיג מה שכבר זכינו לזה. עכשיו רק צריך לפתוח, צילון נסתם, צריך לפתוח אותו. כבר קיים, היה בית מקדש. זה מתעורר, בכיסופים גדולים. וזה עצמו הרמז, וכן תעשו, שכתוב אחרי זה. כי לעולם, כפי הרצון והנדיבות שיהיה להם, יוכלו לעשות למקדש. רק צריך להיות בכלות הנפש, כמו שעשינו בדוד, שהוא זה שזכה לאתר את מקום המקדש. פרק תהילים קופלמת ב', אם אתן שנת לעיניי, הפבית תנומה, עד אם שם מקום לשם שכנות לבירי יעקב, וזכה לזה. זה אם כן, זה מראה לנו באמת את עוצמת הצורך של התעוררות של מקדש. אנחנו לא יכולים לזכות למקדש כל הזמן שאנחנו לא מתעוררים תכלית הכוסף. והרב זצ"ל, הכוח המחיית נשמעת ישראל היא הריגה נפלאה לבניין בית המקדש. להחזרת כבודו ולתכלית שלמותו אידיאלית המקווה, שרק ציפייה זו מרוממת רוח כל הדורות כולם. זה באמת היסוד הזה, יש הרבה מאוד הרבה מאוד מקורות, אני רוצה להביא לכם עוד שני מקורות מאוד מעניינים, צורך של ההתעוררות הרוחנית והמעשית. אחד, זה הרב קלישר, בערך לפני כ-170 שנה, כן, מגדולי תלמידי רבי עקיבא איגר, ספרו המפורסם דרישת ציון, שבו באמת הוא התווה את הנושא הזה של גאולה בדרך הטבע, ואחד הנושאים מרכזיים אצלו, וזה גם שם בספר, זה שיש שני שלבים, יש קודם כל הגאולה, ההתעוררות, הדרישה לציון, העלייה לציון, בניין הארץ, שלב ב', בניית מזבח. דווקא מזבח, תכף נסביר, דווקא מזבח. והוא היה גם מאוד פרגמטי. קודם כל, הוא דאג שיקנו נחלות בארץ ישראל. קנו הרבה שטחים, כספים שהוא גייס. דבר שני, הוא פנה לרוטשילד. כן, רוטשילד, גדול עשירי עולם אז. שיפנה לסולטן, שיתנו אישור לקנות פיסת קרקע בהר הבית כדי לקנות מזבח. ואגב, את העניין זה של חידוש הקבלת הקורבנות, זה דבר שכבר לפני 1,000 שנה כבר רבי יחיא מפריז דיבר על זה. זה שאפשר היום בזמננו לחדש את עבודת הקורבנות, אבל זה עוד נושא. אז הוא ממש היה פרקטי בעניין הזה. הוא כתב איגרת ארוכה מאוד לרוטשילד. שזה הדפיסו מהדורה חדשה לפני איזה 10 שנים של דרישת ציון. בסוף יש מהצינון של האיגרת. פה זה תמצות מהאיגרת. עכשיו תראו מה שהוא כותב. אפשר לומר אפילו דברי נבואה. אל יחשוב החושב כי פתאום ירד השם יתברך משמיים ארץ לאמור למוצא וישלח משיחו פתאום משמיים. מעט מעט תבוא גאולת ישראל. כל פה בדילוגים. ראשית הגאולה תהיה על ידי סיבה טבעית מבני אדם. רצון המלכויות לקבץ זורי ישראל למת הקודש. זה השלב א', שיבה לציון, שלב ב'. והיה כאשר יהיו רבים מנדחי ישראל בארץ הקדושה בירושלים, והוא כבר מציב את זה בתור עובדה, ויעלו קורבנם לריח ניחוח לשם וירפו את מזבח השם מהרוס, אז יהיו לרצון לפני אדון כל להוריד את אור פניו נגד עמו. אגב, גם תלמידי הגר"א, המסורת היא שברגע שיקריבו קורבן אחד בהר הבית, זה יפתח את שערי הגאולה. כי כאשר בימי נוח נרצה קורבנו לפני המקום, כן, כאשר נשוב להפיק רצון מן השם על ידי קורבן, חפר לנו כל עוונותינו. אז שוב נלחם הרחם עלינו וסובב לנו גאולה שלמה. אגב, באיזשהו מקום שם באיגרת הוא כותב, שבאמת ברגע שנקריב קורבן אחד, הוא כותב, נבנה מזבח לקורבן, אז תהיה מלחמת גוג ומגוג, ואז יהיו פלאות. ככה הוא כותב. אני בכל זאת הראשון שלו. אז יהיו פלאות. בכל אופן, הוא ממשיך את העניין הזה, כן, הביאו לארך קודשך, אלבוא למזבח אלוקים, ואחל הישועה אבוא רק אל ארך קודשך, רק למזבח אלוקים, לא בית מקדש כולו מזבח בנוי. אז תכף אנחנו נסביר את העניין הזה של מזבח תחילה, מה העניין הזה של מזבח שהוא קודם לכל, תכף נדבר עליהן של מרכזיות המזבח. ואגב, הייתה לו חליפת מכתבים עם כל גדולי הדור באותו זמן, עם רבו איגר ועם חתם סופר, משורות מלכו, ועוד רבים מהם, כולם הלכו איתו, הלכו איתו בעניין הזה. כלומר, עודדו אותו לעניין הזה של חידוש עבודת הקורבנות, שבאת, כמו שאנחנו יודעים, זה לא צלח, אבל שימו לב, הייתה יוזמה כזה. אז זה מקור אחד. עוד מקור אחד, זה הנושא מהמקורות הללו, הרב טוקצ'ינסקי. טוקצ'ינסקי. הרב טוקצ'ינסקי היה ראש ישיבת עץ חיים. יש לו סדרה של ספרים, עיר הקודש והמקדש.
משל כרכים. הוא עסק בשאלות מעשיות היום לגבי בניית מקדש בזמן הזה. דברים מעשיים. האיש הלכה, אגב, יש דברים מאוד מעניינים, היה סיפור שלם, קו התאריך, ועסק בנושאים מאוד מיוחדים. ספר הזה עוסק בכל מיני נושאים, במקום מזבח, כל מיני נושאים מעניינים. חלק האחרון של הספר עוסק בנושאים מחשבתיים, נקרא לזה, אקטואליים כאלה. פה יש דבר שאני פעם ראשונה שראיתי אותו, ממש מאוד התפעלתי מעניין הזה. שימו למה שהוא כותב. מצוות עשה לעשות לנו בית לשם. זה הזכרנו, יש מצוות עשה מהתורה. מצוות מקדש. עלינו לעיין. אם קודם ביאת בן דוד, איננו פטורים מהמצוות עשה הכללית הזו, שהמצוות עשה נאמרה לכל זמן. ואת האם אנחנו צריכים לחכות למשיח? או שאנחנו צריכים להתעורר. עכשיו, אם אנחנו פותחים לחוד את הבחירה לרמב״ם, פשטות, לא מזכיר שום עניין של משיח. חובה עלינו, צריכים לבנות, צריכים היום לבנות. יכול להיות מלאכים, אז הרמב״ם יש לו ביטוי אחד, שהוא כותב, משיח בונה מקדש. אז מה אומר לכם שלכאורה, שם צריך להסביר, יש איזה מקור את העניין הזה, שזה תנאי במשיח, לא במקדש. כלומר, מגיע מישהו ששוקלים למנות אותו בתור מלך, וצריך לבדוק אותו, הוא מביא כל מיני קריטריונים. קודם כל הוא בחזקת מלך משיח. אחד הקריטריונים זה במידה ועד אותו זמן בני ישראל לא זכו לבנות מקדש, הוא בא ומציב מיד בניית המקדש בתור פרויקט הראשון, בין הראשונים, חזקת משיח. אם לא, לא משיח. כולם זוכרים, קוד שימוני המפורסם, את השיר, כן? בזמן מלך המשיח בא, עומד לגבי את המקדש, אבל הנביא מגיע זמן גאולתכם, עומד לגבי, יש כבר מקדש. כתחילה, אנחנו צריכים לבנות. אז בכל אופן, הוא מעלה את השאלה, מציף את השאלה הזו. ואז הוא אומר, במידה וזה ככה, שאנחנו באמת מצופים, מיד בהגיע לנו ראשון ויכולת חלה לנגש לעבודה, עבודת הקודש. מתקבל על הלב, שאמנם כן החיוב לא נפקע. אנחנו מצופים. אלא שאנוס רחמנא פטרי. שמצוות עשה הזו לבנות המקדש, כתוב, הנה, וכן תעשו לדורות, מאיפה פתרת המצוות עשה הזו? זה דבר שמותר לשכמנו. אנחנו צריכים להיות בהיכון לקראת בנייה. ואם כן, לעננו לעמוד על המשמר, כי הם תמיד שאלו שם ירושלים, דרשו את ציון, כן, ציון דורש, אין לה, בעיה דרישה. והוא מוסיף פה. זה לא רק העניין הזה שעכשיו לקחת לבנים. גם לפני זה, בכללה, החקירה והדרישה היא כבר הגיע הזמן ברישיון. להקים, לעבור למשכנותיו, להשתחוות את המולדת, צריך לעשות גם את השתדלות המעשית, להחשיב את השעה שנוכל לבנות. כיוון שכך, שניצני הגאולה נראו בארץ, עלינו להתכונן לקראת העתיד הקרוב, כל פעמים לא רחוק, להפך באפשרות בשביל הקמת מקדשנו. דברים אלו הוא כתב לפני מלחמת ששת הימים. באמת, בן שלו, שתי את הספרים, מאיר את זה למטה, כתב את זה ששת הימים. למה? כדי שלא יבואו ויאמרו שהוא באמת נעשה ציוני במרכאות אחרי מלחמת ששת הימים. הוא כתב את זה עוד קודם, אני אומר, זה בדיוק הפוך. אם הוא כתב את זה עוד קודם, שכבר אז הוא דיבר על הפלאות האלה של התקופה הזו שבה אנחנו באמת רואים את ניצני הגאולה, קל וחומר אחרי מלחמת ששת הימים. אבל זה בהחלט מקום מאוד מעניין, ואגב, הוא לא יחיד. הרב צבי פסח פרנק, רבה של ירושלים. יש לו ספר גם מאוד חשוב, מקדש מלך. זה עושה גם כן בשעות אקטואליות, וזה מצד שונה. וחלק הראשון של הספר הוא דן שם בעניין, האם מקדש משמיים, מקדש בידי בשר ודם, והוא מכריע בהרבה מאוד הוכחות שמקדש בידי בשר ודם. חשיבות ההתעוררות נסוד בניית המקדש. אז אם כן, קצת פרסנו כמה מקורות, זה עוד פעם נושא ארוך, יש פה עוד הרבה מקורות נוספים. ופה אני רוצה עכשיו באמת לעבור קצת למראות מקדש, להגיע בסוף ליד של העתיד, בית המקדש השלישי שאנחנו בעזרת השם מקווים שבקרוב נעמוד בפתחו. אז עכשיו קודם כל צריך להתחיל עם היסטוריה, ונתחיל דווקא מהמציאות האקטואלית שלנו כיום. אנחנו ניצבים פה בהר הזיתים ובונים לב הר הבית. צריך לזכור שהר הבית משטח ענק. זה אומר לכם משהו, משטח של 144 דונם. שיסבר את האוזן, כ-450 אלף איש יכולים להיכנס להר הבית. לצערנו, זה אנחנו רואים אצל הישמעאלים ברמדאן שהם גודשים את ההר. קרוב ל-450 אלף איש. תדעו לכם, דבר ידוע, המקום הגדול ביותר בעולם, בתור מקום אחד לעבודת אלוקים, זה הר הבית.
מקום הכי גדול בעולם. זו מציאות שלא השתנתה 2000 שנה. דבר שני, שימו לב, אפשר לראות את זה מכאן, הבית שומם. גם דבר שלא השתנה. שכן, יש פה היום הרבה עצי זית, כשצהל נכנס לפה מלחמת ששת הימים, ההר היה שומם, היו פה קוצים ודרדרים. קדושה מתחילה לחזור, התומה מתעוררת, הם יודעים שיש ציווי, לא תיתן לך אשר רק כל עץ, זה מזבח השם לוקח, יש מחלוקת תנאים, יש דעה שגם בהר הבית אסור לתת את זה, הם מכוון, נותנים עצים, עושים פה עוד דברים. ובכל אופן, מה יש פה? יש פה קודם כל את המבנה הזה, תקלת הזהב, תכף נדבר על זה כמה מילים. לפי המסורת ארוכת השנים שלנו, המסורת העיקרית, פה עמד אחד בית השם, הוסיפו איזה חצי גובה. בצד פה נמצא המסגד שהם בנו בקצה, בכלל בתוספת של הר הבית, משהו בקצה. אגב, המבנה הזה של כיפת הזהב, גם לשיטתם הוא לא מסגד, תכף נדבר למה הם בכלל בנו אותו במקום הזה. אני נכנסנו פנימה, זה מה שיש פה. המבנה הזה נבנה לפני כ-1,300 שנה. הוא בא להגן על הסלע שנמצא פה במקום הזה. זה סלע שנמצא בנקודה הכי גבוהה בהר הבית, סלע מאוד גדול. לפי המסורת שלנו, מכנים אותה אבן השתייה, משום תשתית, דבר חזה, זה טבורו של עולם פה, החל הבריאת העולם, הרמב"ם כותב, זה מרכז העולם, זה נקודת היסוד של כל הבריאה. תקופת המקדש, פה היה קודש הקודשים, פה עמד תקופת בית ראשון ארון הברית, מקום הזה. פה יוצא שפע, כל העולם, הנקודה הזאת. עכשיו, למה הם באמת בנו את המבנה הזה? אז יש עדויות מאותה תקופה, שהמבנה הזה נבנה, שהם בנו אותו כדי להגן על סלע, שהם קיבלו מסורת מאיתנו. מסורת מאיתנו שיש בו קדושה, שלא יודעו מה. הם עד לפני כ-100 שנה קראו למבנה הזה בשם אל-מקדס, המקדש. אחרי זה, כשהאסלאם התעורר, התחילו כל מאבקים עם האסלאם, היום הם בכלל עוסקים בהכחשת מקדש וכו'. אבל עד אז הם ידעו, ולכן באמת הם אפילו תקופה שאתה פרוסה פה איזה פרוכת על האבן, והיו מתפללים לא בתור מסגד, אלא מצד זה שיש פה איזו סגולה מיוחדת. בכל אופן, זו המסורת שלנו, וזה באמת מסביר את הנקודה הראשונה, למה מקום הר הבית מעכב, למה זמן החורבן, אנחנו לא יכולים לזוז, לא 100 מטר ימינה ושמאלה, אנחנו חייבים להיצמד למקום הזה. דבר ראשון, פה יש קדושה מאז בריאת העולם. נקודה שנייה שקדושה, זה הנושא של מקום המזבח. אנחנו בהמשך נראה, זה מצגת, נראה את מבנה המקדש, אז חצר המקדש, כידוע, זה מזבח העולם, מזבח גדול ממדים, בשם של הקרבת קורבנות. אם בריאת העולם החלה מאבן השתייה, אומרים חז"ל, ביטוי מאוד מעניין, אדם ממקום כפרתו נברא. אדם הראשון נברא מהמקום שבו יש לו כפרה, מקום המזבח. זה אומר, הקדוש ברוך הוא הקדים תרופה למכה, מאז ראשית הבריאה יש לנו יכולת לחזור ולהתחבר אל הקדוש ברוך הוא דרך קורבן. זה לכאורה במובן הפשוט ביותר של המילה קורבן, משום קירוב, האזור הקדוש אומר את זה. זה מקרב את האדם לבוראו. בנושא הזה, כבר מאז ראשית הבריאה, פה נברא האדם הראשון, פה הקדוש ברוך הוא צבר את עפרו ופה הוא קם. המזבח נמצא מחוץ לגן עדן, מקום הבריאה מחוץ לגן עדן. זאת אומרת, הוא לקח, שם את האדם בגן עדן, האדם הראשון מגורש מגן עדן, חוזר לאדמה שלו, לוקח משם, אומרים חז"ל, הראשון עלי האדמות שהקריב קורבן הוא האדם הראשון, במקום הבריאה שלו. אפילו חז"ל מתארים, שור פר מפריס, איזה שור מיוחד, עם איזה קרן אחת מצחות, זה הקורבן של האדם הראשון. זאת אומרת, ההיסטוריה של הקורבנות, ראשיתה כימי עולם, מאז האדם הראשון. עכשיו, יש פה, כמו שאמרנו, איזה משהו מחשבתי עמוק מאוד, אבל מעבר לכך, יש פה שני נתונים הלכתיים מאוד חשובים, שמציבים את המזבח במקום מאוד מרכזי. נקודה ראשונה, כותב הרמב״ם, בכל בית הבחירה, המזבח מקומו מכוון ביותר ואין משנים אותו מקומו לעולם. זה אומר שאם אנחנו באים לבנות מזבח, אם אנחנו באים לבנות מזבח, מקדש, אנחנו קודם כל חייבים לאתר מקום המזבח. זה מעכב. הדבר היחיד שהרמב״ם מזכיר במקדש שמעכב זה המיקום של המזבח. מכוון, הייתי אומר, יש פה רמז, מכוון גם כלפי שמיה. זו נקודה ראשונה. נקודה השנייה שהתחדשה בראשית ימי הבית השני. בונים מזבח, מקריבים קורבנות, גם אם הבית חרב. בערך 20 שנים ראשונות שימי בית שני עובדים רק עם מזבח בלי בית. זו הלכה, זאת אומרת, הרמב״ם אפילו גדיל עוד יותר לעשות, הרמב״ם פוסק. אנחנו יכולים להיות מזבח מינימלי, כתחיל המזבח צריך 32 אמה. אם אין אפשרות, בונים מזבח מינימלי, כמו המזבח המינימלי של תקופת המשכן,
קדימה, להתחיל להקריב קורבנות. זו הסיבה שהרב קלישר דיבר קודם כל המזבח. הוא אומר, כמו עולי בבל. נבנו מזבח, אחרי נתקדם עוד שלבים. זה שלב א', כמו שאמרנו, קורבנות, תפעלו את הפעולה שלהם. העולם חייב את הקורבנות. אז פה הסיפור מתחיל לאדם הראשון. מסתבר שאורך כל ההיסטוריה יש חיבור. כל התורה, אם זה קין והבל, בפרק אבן עזר כתוב שגם נוח מביא את הקורבן שלו פה, זה מסע מערי הרת, ופה מקיף את הקורבן שלו. וכמובן, ראשית החיבור של עם ישראל. אברהם אבינו, כן, מעמד העקדה. ופה פעם הראשונה, ארץ המוריה, כן, שם של המקום, והקורבן הראשון, יש פה את העיל, העיל אחר נחת מסמר מקרניו, קורבן הראשון של עם ישראל. כשפה מתחיל מסע. מאברהם אבינו ועד שלמה המלך 15 דורות. יש כל מיני דרושים על העניין הזה. פה מתחיל המסע למקדש. וכידוע, אברהם אבינו נותן שם למקום, הר השם יראה, זאת אומרת, בחזונו רואה את המקדש, קדושת המקדש, כשזה לא רק מזבח. לא רק מזבח. לא רק קורבנות. יש פשרת שכינה. אז פה מתחיל העניין. אז תקופת האבות, הייתי אומר, הידוק של קשר. אברהם קורא לו הר, יצחק קורא לו שדה, יעקב קורא לו בית. אבל אז אנחנו יוצאים לגלות. 210 שנות גלות. שנים הללו, כשיוצאים ממצרים, אז אומרים בשירת הים, כבר מדברים על מקדש, מכון לשבתך בעד השם, מקדש שאתה מתקנו לידיך. כלומר, כל היעד שלנו להגיע למקדש, להשרת שכינה. המסתבר, כמו חז"ל, אף אחד לא יודע איפה מקום המקדש, כשבו הוא מסתיר את המקום. פרשת ראה, יש לנו ציווי. קים על המקום אשר יבחר השם אלוקיכם מכל שבתכם לשום את שמו שם, לשכנות תדרשו בעד השמה. ספרי אומר, אתם חייבים לחפש, לדרוש. לא מקבלים מקדש, לא על מקדש של כסף, לא על מקדש, לא על מלגה של זהב. חייבים להתעורר, זה מה שדיברנו בהתחלה, התעוררות, כשבו אנחנו רוצה את ההתעוררות שלנו. ולכן, לשכנות תדרשו. אבל לצערנו, אתכם נראה שהיה רפיון גדול. 480 שנה בין יציאת מצרים לבניית בית ראשון, 480 שנה. צריכים לדבר על זה. הפה מתחיל המסע. ומשכן שהזכרנו אותו בהתחלה, הוא קם לראשונה למרגלות הר סיני, פה כותב הרמב"ן, שזה בא לומר שמשכן זה לא רק קורבנות, זה גם תורה. מתן תורה כי בכל לא הסתיים. התורה יורדת עכשיו ומתגלה לעולם עכשיו דרך ארון הברית. אומר הרמב"ן בהקדמה לפרשת תרומה. אבל פה מתחיל מסע שצריך לזכור שהמשכן, שהוא מבנה כידוע, מתפרק, ועם שתי מסעות, מבנה גדול, חצר גדולה מהאמה, מסביב 60 עמודים. מסקנה שחזה, מסקנה של הרמב"ם, כל עמוד כזה גובו 15 אמה. 15 אמה זה בערך 3 קומות. אתם יודעים כמה שוקל כל עמוד כזה? חז"ל אומרים שעצי שיטים, למרות שפה לא כתוב זה עץ שיטה, הנחש זה עץ שיטה. אז אומרים שעץ שיטה זה אחד מסוגי הרזים, טורניטה. אנחנו נעשה פחות או יותר, לפי המשקל הסגולי, כל עמוד כזה יגיע למשקל בערך של טון. טון, 60 טון. חוץ מהאדני נחושת שיש פה וכו'. ונעשה עכשיו איזה סיור אל המשכן, נראה גם את הפאר שלו. מעבר למשקלים האלה יש לו פאר עצום, זה ממש פאר היצירה. אז אנחנו רואים פה את מחנה ישראל, 12 השבטים, לפנים מהם הלוויים, שומרי המשכן, נכונים מסביב, פה העולים של משה ואהרון. זה המשכן, במרכזו אוהל מועד, מזבח העולה, שם גם כיור נחושת, תראו את הפרופורציה בין גודל הכהן וגודל של העמודים הענקים הללו. כמו שאמרנו, וזבח העולה, כבש, כיור הנחושת, בפתח האוהל נמצא מסך פתח אוהל מועד, ברגע שהכהן עובר ונכנס פנימה, תכף יתגלו לעינינו שלושת הכלים, מצד שמאל נראה את המנורה, מבטאת את האור, את הקדושה, שיוצאת מהמשכן, ומולה נראה את שולחן לחם הפנים, שמבטאת את הברכה הגשמית, אם כן, מנורה, שחת זהב מולה, שכון לחם פנים, במרכז מזבח הזהב, עליו קודם קטרקטורת, אגב הוא צריך להיות הפוך, אבל זה לצורך ההדמיה, פרוכת, וכמובן מעבר לפרוכת, מקום קודש הקודשים, שבתוכו ארון הברית. אגביו הכפורת וקרובים, יש קשה אחת, רמב"ן אומר שזה חלק מהביטוי של המשך מתן תורה, כמו האש, והקרובים נושאים כנפיהם כלפי שמיה. ארבעת הכלים האלה שראינו עכשיו, נודדים עם עם ישראל 480 שנה, והם מגיעים לבית ראשון.
מזבח העולה, מזבח שונה. במשכן הוא היה עשוי עצים, מלא אדמה, מקדש הוא עשוי מאבנים. אבל פה, למעשה, זה לא משתנה. עכשיו, המשכן מלווה אותנו במדבר, נכנסנו לארץ ישראל, 14 שנות כיבוש ונחלה, הוא עומד בגלגל, כמו שהוא. אחר מכן, יהושע בן נון, שמסיים את נחלת הארץ, הוא מגיע לשילו. פה הוא בונה, הייתי אומר, משכן משודרג. מה זה אומר? בונה מבנה בגודל של המשכן, אבל עשוי מאבנים. זה פה אלמנט של קביעות. אבל כיוון שעדיין לא הגענו לאחד בית השם, ועל זה כתוב בתורה, לא באתם עד עתה אל המנוחה ואל הנחלה, הוא מחזר, המנוחה זו שילו, נחלת ירושלים, המבנה הזה אין תקרה. כל תקרה פורסים אליו את קריאות המשכן. ובני ישראל היו מצווים לשכנות ידרשו, חפש, ולא חיפשו. כל תקופת השופטים, מיהושע עד שמואל, 369 שנה, עומד מקדש שילו על תילו, דבר שיכול לקחת שנה, שניים, שלוש. ועוד מעט נראה שבני ישראל שילמו מחיר כבד על הרפיון הזה. תקופת שילו, זוכר, נגמרת בצורה לא פשוטה, חופני פנחס, בניו של אלי הכהן, שלא הלכו בדרכי אביהם, והגדילו לעשות במרכאות, שהם לוקחים את ארון הברית, במרכאות הפלישתים, ארון נופל בשביל הפלישתים, וברגע שהבשורה הזו מגיעה לאלי, נופל פרקדן ומת, אומרים חז"ל, מי שמת אלי, חרבה שילו. כי חורבן שלו לא נזכר בתנ"ך, לא מופיע. בסדר שמואל לא מופיע, בסדר שופטים, הוא לא נזכר. בכל אופן, מסתבר שבעם ישראל אין ואקום. מיד אחרי החורבן לוקחים את המשכן, ככה משמע, שהיה גנוז 369 שנים, מנערים את האבק, מקימים אותו בנוב, 13 שנים, אחרי חורבן נוב, עובר לגבעון 44 שנים, 57 שנים, בין משכן שילו לבין בניית בית המקדש הראשון בירושלים לשלמה המלך. ובתווך, בתקופה הזו, מופיע בעולם דוד המלך. שהייעוד שלו, לא עשו בזה כרגע בעריכות, זה סיפור שלם עניין של דוד ומציאת המקום. דוד המלך הראשון בתולדות עם ישראל שמתחיל לחפש באופן מעשי את מקום המקדש, סיפור שמתחיל עם מפגש שלו עם שמואל הנביא, שמנסים לאתר את המקום, יש להם איזה כיוון, אחרי זה כובש את ירושלים, פה אנחנו רואים ניסיון לתאר את ירושלים הקדומה, הוא מגיע לירושלים, והדבר הראשון שהוא עושה אחרי כיבוש ירושלים, כשמעל הראש שלו למעשה נמצא הר המוריה, אבל הוא עדיין לא יודע בשלב הזה שזה מקום המקדש, זה הסתר פנים, קרה, מאוד קרוב, אבל עדיין רחוק. דבר ראשון שהוא עושה, תמונה של זה, הוא מלא את ארון הברית, ירושלים, עושה לו אוהל, ומחפש. חולפות בערך 30 שנה, ואז, בעקבות מגפה, אני לא אכנס כרגע לכל הסיפור, שבה נספים תוך 6 שעות 70 אלף איש, המלאך המשחית עוצר, ודוד המלך רואה אותו מעל מקום המזבח, פה. אז בא גד הנביא מאשר לו, זה המקום שהיווה שמושב לו. ואז דוד קם ובונה פה מזבח, קונה את המקום של כלל ישראל, חז"ל אומרים שהוא גם מקדש את רצפת העזרה יחד עם שלמה המלך, קידשה לשעתה, קידשה לעתיד לבוא, קדושת עולמים, שאין לה הפרה, להלכה. אז פה מתחיל הסיפור הזה, אבל כידוע דוד לא בונה. אבל הרמב"ן שואל, מדוע מציאת מקום בית השם הייתה כרוכה בכזו מגפה נוראה, 70 אלף איש, זה היה צריך להיות יום חגיגה, יום שמחה, אחרי כל כך הרבה מאות שנים, מאתרים את המקום. הרמב"ן אומר פה דברים מאוד קשים. אני אומר בדרך סברה, שהיה עונש על ישראל בהתאחר בעניין בית הבחירה, שהיה אהרון הולך מאוהל אל אוהל כגר בארץ, ואין השבטים מתעוררים לאמור נדרוש את השם נבנה הבית לשמו, כעניין שנאמר שכן דרשו בת השמה כמו שראינו, עד שנתעורר דוד לדבר מימים רבים לזמן ארוך. נדלג, אילו ישראל חפצים בדבר, תראו בו מתחילה, היה נעשה מאחד השופטים, במי שאול ובמי דוד, כי אם שבטי ישראל היו מתעוררים בדבר, לא היו בוני, ישראל היו בוני, זה התפקיד שלהם. עכשיו פה הוא מסביר למה דוד לא בנה, כי הוא איש משפט, מחזיק מידת הדין, ועל כן התאחר הבניין כל ימי דוד בשיעת ישראל, תראו איזה ביטוי קשה, בשיעת ישראל. על כן היה הקצף עליהם, כן היה מקום אשר יבחר השם לעשום שמו שם נודע משם בגפתם. תראה באמת, עוד פעם, תחשיבו את העניין של ההתעוררות, ואגב יש מדרש שוחר טוב אומר, שאחרי החורבן, אומרים אנשי דור החורבן, ומה בתקופה הזו של הדור הזה
שלא ידעו באמת קדושת המקדש, לא ידעו את התחושה הזו, את הגילוי הזה. הם קיבלו כזו מכה, אנחנו לא חורבה, אם אנחנו לא יגעים ועמלים, מתורים בין המקדש, איזה פוענות עלולה לחול על ראשנו, ככה אומר המדרש. טוב, אז אנחנו עכשיו קצת נעבור לראות באמת קצת מראות מקדש, עד עכשיו זה דיבורים. בית ראשון, כלומר, מלך פה במשך 7 שנים בונה, אולי את הבניין הכי מפואר באותו זמן בעולם, בניין אדיר ממדים, בניין שגובהו, תכף נראה את זה, חזית שלו 20 קומות בערך, 120 ממה. פה אנחנו רואים את הדברים שהיו במהלך שבעת חנוכה, שבעת ימי חנוכת הבית, אז ירדה אש מן השמיים, והאש הזו הייתה רבוצה על המזבח, כמעט כל ימי בית ראשון, תקופת מנשה. את האש רבוצה, אתה רואה אש. כשאדם עושה תשובה, כשהוא מביא קורבן, הוא רואה ארי של אש יורד על הקורבן שלו, והזוהר הקדוש, הרבה תיאורים של העניין הזה של אש הזה, של הארי הזה. ואומר הזוהר, מה קורה אם אדם מביא קורבן? ככה כלאחר יד, מה הוא רואה במקום אש, במקום אריה? כלב, לא עלינו. כנראה שאדם מרוב יראה, היה עושה כזאת תשובה, כשהוא מגיע למקדש שלא יראה כלב, שכולם עושים תשובה. בכל אופן, זה המראה המפואר של בית ראשון, אז השערה, כן, אבל לפי פחות או יותר מה שיש לנו, לפי נתונים, זה האולם, 120 ממה, אמרנו 20 קומות, עכשיו תבינו, מה זה לבנות פה בנייה של 20 קומות, לפני 3,000 שנה, אבנים פה זה טונות כל אבן, צריכים לקחת לעלות, אבל עד 20 קומות. מחקרים שהם כל מיני תיאוריות לחוכמה המופלאה של שלמה המלך, איך הוא עשה את זה, זה פלא עצום. אמנם הזוהר הקדוש, התחלת פרשת נוח, הזוהר כותב, פסוק אבן שלמה מסע נבנה, שתה להם סדר ישמע מיוחדת. היו חוצבים, היו גאים בעלת האבנים וכו', אבל כשהיו מעלים את האבן, היא הייתה מתכווננת על המקום שלה, מעצמה. כאילו פה באמת היה איזה גילוי אלוקי בעניין, זה הסדר ישמע מיוחדת. עכשיו, פרט למבנה, יש לנו פה גם פרויקט של בניית מזבח. אסור לחצוב מזבח בברזל. פן חברך ענפת עליו ותחלליה. נגיעה של ברזל פוסלת. זאת אותה אבן. נו, איך מסתתים באותם זמנים בלי ברזל? אז פה, כן, אז פה ידוע, תולעת השמיר, שאיתה השתמד, ביו לו מגן עדן, את התולעת הזו, ובאמצעותה זה הייתי כמו קרן לייזר כזו, שבאמצעותה שלמה המלך חוצב את אבני המזבח. עכשיו, מה שמעניין, שבחצר המקדש יש לנו כלי נחושת. אין זהב, אין כסף, רק נחושת. כל מיני הסברים, שאולי הסבר הכי מעניין, חושת מלשון נחש. זה בא לתקן את חטא הנחש הקדמון, עניין של קרבת קורבנות, תיקון הטומאה, בראש ראשונה. זה המרכזי של קרבת הקורבנות, סילוק הטומאה. לכן בחצר יש רק נחושת. זהב יש בפנים, תכף נראה את זה. בחוץ נחושת. ויש לנו כמה דברים שהוא, שלמה המלך בונה פה, דברים שהם ייחודיים לבית ראשון. קודם כל, דבר הזה, ים של שלמה, מקווה ענק, שעומד פה, לא בטוח, בתוך העזרה, אולי בחוץ, דבר ענק. 10 כיורים ניידים ושני עמודים ענקים, הכינו בועז, כל אחד 20 ממה, זה 4 קומות. למעלה כותרים ענקים, מאוד מפוארים, יש תיאור שלם בתנ"ך, יש פה כל מיני קישוטים ופרחים וציצים, כל מיני דברים, פאר היצירה. אז זה חלק מהדברים שלמה המלך בונה פה. עכשיו תראו, נו, אתה רואה? זה ניסיון לתאר את ים של שלמה. מבנה ענק, 5 אמות הגובה שלו, בתוכו נפח של 150 מקוואות, מונח על בסיס של 12 בקר, 12 שברים, כביכול כל העולם עומד על עבודת הקורבנות, והדבר הזה שוקל להערכתנו משהו בסביבות 250 טון. תבינו מה זה באותם זמנים לבנות, אני חושב שגם היום לא מסוגלים לבנות דברים כאלה. אין ידע איך לבנות דברים כאלה, זה פלא עצום. נכנסנו פנימה לתוך ההיכל. שלמה המלך מצפה את כל המקדש בזהב. רצפה, תקרה, קירות, הכל ציפוי זהב. ולא ציפוי מיקרוני, היום עומדים במיקרוני, פה מדובר דינר זהב. יכול להיות מילימטר וחצי, 2 מילימטר, אובי, זה כמות אדירה של זהב, שווי עצום, וגם היכולת, זה משהו מיוחד מאוד. יש פה גם על הקירות פיתוחים, יש פה מעטפת של עצים, אבל אם יש פיתוחים מיוחדים, דבר מדהים. בנוסף לכך, שימו לב, מבחינת מספר הכלים, אין לו משכן, יש נורה, יש שולחן, יש מזבח. שלמה המלך בונה עוד 10 נורות זהב, בתבנית של נורת משה. יש לנו 11 נורות, 11 שולחנות בבית ראשון. למה ומדוע? לא נכנס לזה עכשיו, יש כמה הסברים מעניינים לזה. אבל שימו לב, שלמה המלך משקיע
את כל העושר, תקופת שלמה, תקופת העושר הכי גדולה של עם ישראל. איפה משקיע את זה? בית מקדש. ופה צריך לזכור, זה לא מקום לתיירים. מי נכנס לפה? כהנים צורך עבודה. אז זה פר השם. זה הכל מושקע פה בתוך המבנה הזה. הקיר הזה הוא הדביר, קרא בתנ"ך בשם דביר, שמו נקרא קודש קודשים, דביר מלשון דיבור, במרכזו פרוכת, מנו יכולים, היו רואים את בדי הארון מציצים מבעד לפרוכת, ופה צעדנו פנימה, זה כמובן מראה שבימי המקדש אף אחד לא יכול לראות אותו, חוץ מכהן הגדול ביום הכיפורים, ואומנים שונים שהיו נכנסים לצורך תחזוקת המבנה, לצורך בדק הבית. מה יש לנו כאן? קודם כל, ארון הברית, כמובן. לצידו, צנצנת המן, אותו המן, שסבא משה רבנו לשים פה, ונשאר טרי, לא התעפש, לא התייבש מאות שנים. לידו, מטה של הארון, שגם הוא פשיך לפרוח, כן, עץ יבש פשיך לפרוח. זאת אומרת, שני דברים פלאיים, אבל גולת הכותרת פה זה כרובים הענקים האלה. שלמה המלך מוסיף עוד זוג כרובים. 10 אמות גובה. עשויים עץ מצופים זהב, כל כנף פה 500. מה העניין שלהם? טוב, גם כרגע לא ניכנס לזה, יש מפרשים מסבירים מאיפה בעניין הזה. הייתי אומר רק בדרך רמז, דבר מעניין. מופיע בכמה פעמים מפרשים מסבירים שהכרובים האלה שעל הארון הם כרובים סטטיים. במקום, פונים משל אחיו, פנים שלהם מוטים פנימה לתוך ארון הברית, והלוחות שנמצאים בתוך הארון. זה מבטא את המציאות הפנימית של עם ישראל, אנחנו תמיד בפנימיות בחיבור לתורה. הכרובים הגדולים האלה מבטאים את המצב החיצוני של עם ישראל. כשישראל עושים רצונו של מקום, בחיבוק, כמהר איש ולויות, בחיבוק הזה. כשישראל אינם עושים רצונו של מקום פנימה לבית כמו פה. זה ממש ברומטר, המצב הרוחני של עם ישראל. זה העניין של הכרובים הגדולים הללו. עוד נקודה אחת, שחז"ל אומרים, מקום ארון וכרובים אינו מן המידה. כלומר, אם אתה בא למדוד להם מקום, אין להם מקום פיזי. זה מקום על טבעי. פה לא שולטים חוקי הטבע. אז זה ככה, תכלית הקיצור לגבי העניין הזה, של קודש קודשים, וכמובן, מפגש השנתי של עם ישראל עם ארון הברית. יום הכיפורים, הכניסה הראשונה, הכהן הגדול, בין בדי הארון. שימו לב, ארון הברית מונח על גבי אבן השתייה, משנה אומרת, האבן הזו גובה 3 אצבעות, בין 6 ל-7 סנטימטר, עליה מונח הארון, פה מניח מחדת הגחלים, על זה הוא שופך את הקטורת, ואז בענן נראה לכפורת. הייתי אומר, שיא השיאים של יום הכיפורים, ואומר המדרש שביום הכיפורים, כשכהן הגדול מקטיר קטורת, ריח גן עדן יתפשט בעולם. זאת אומרת, מציאות, יום אחד בשנה שבו אנחנו חוזרים למציאות של גן עדן. זה יום הכיפורים, זה עניינה של הקטורת ביום הכיפורים, עניין מיוחד של הקטורת. מה עלה בגורל הארון? זה לפי מה שיש דיון בגמרא בעניין הזה, משחת יומא. לפי מה שמקובלנו, מה שכותב גם הרמב״ם, יאשיהו המלך, אחרון המלכים הצדיקים של בית ראשון, שהוא מקבל סימנים שהולך להיות חורבן, הוא חרד לגורל הארון, והוא מטמין את הארון, גונז אותו במטמוניות עקלקלות, כותב הרמב״ם, עמוק עמוק מעבה הר הבית, מקום שעוד שלמה המלך הכין כמקום מסרול הארון. כל מהלך ימי בית שני לא מוצאים את הארון. בית שני, קודש קודשים, ריק. הבא היחיד שיש בו זה אבן השתייה. עבדת יום כיפורים, הכהן הגדול עושה על אבן השתייה בלי ארון. ופה אנחנו נעבור קצת של בית שני. מה שאנחנו רואים פה זה סוף ימי בית שני. התחלת בית שני, בית המקדש מאוד פשוט. 300 שנים אחרי זה, מלך הורדוס מאוד משפץ את המקדש. קודם כל מרחיב את הר הבית. זה הכותל המערבי של ימינו, שנמצא באחורי המקדש. אורכו היום כמעט 500 מטר. כפול מאורכו בתחילת בית שני, זה היה 500 אמה, ממש כפול. חלק מההגדלה שהוא עושה פה. דבר שני, הוא מפאר מאוד, משפץ ממש את המקדש. אז זה אומרים, חדל, מי שלא ראה את בניין הורדוס, שמי בית שני לא ראה בניין האם מימיו. פה אנחנו רואים כמה לשכות, כן, לשכת הגזית, לדוגמה, עזרת נשים, מתוך עזרת נשים, אנחנו מעפילים פה במסעות 15 מעלות לעבר שער ניקנור, דלתות נפתחות, אנחנו צועדים פנימה,
רואים את מזבח העולה, שגובו 10 אמות, צבוע בלבן. מעליו אנחנו רואים את הפריר הגדול של היכל, שסופה מבית שני. צערנו, עמדתי לא רק כ100 שנה, זהו. ואלה למעשה, אלה מראות שאנחנו איבדנו עם חורבן הבית, פאר העצום הזה, וכמובן הקדושה שהייתה פה. וגם כניסיון לתאר מבנה של הבית, אז אמרו אורדוס, שבלשון המעטה לא היה צדיק גדול, ההפך. אחד המעשים הנוראים שעשה, הוא הרג את מרבית חכמי ישראל, אז השריד היחיד, אחד החולים שנשארו, בבא בן בוטה, נותן לו עצה, אתה קיבית ראש לעולם. רק את חכמי ישראל, בוא תאיר ראש לעולם, תבנה את המקדש. לוקח את זה ברצינות, קודם כל אמרנו, מגדיל את הר הבית. דבר שני, מאוד מפאר את המקדש, מה אומרת? הוא מביא, כנראה מרומא, שיש. צורים ששישה, כוחלה ומאמרה, זה צורים של ירוק, כחול, לבן, משלב ביניהם. צורה כזו שאדם שמגיע למקדש רואה ממש גלי ים באוויר. זה כל כך מפואר, שבה תקופה שבה אורדוס רוצה לטוח את המקדש בזהב, הוא לא חכמי, לא צריך, מבנה כל כך מפואר, לא צריך, לא צריך את הזהב. אז אם כן, זה פחות או יותר המבנה המפואר של סופיה מבית שני. זה מבט מלמעלה. המציאות שלנו כיום, אמנם קצת ישנה, כן, כמו שאמרנו, זה הכותל המערבי, זה כיפת הזהב, הסורת שלנו, כמו שאמרנו, פה זה המבנה של הישמעאלים, שבנו אותו ממש פה בקצה, חלק מהרחבה של אורדוס, וכאמור, אתם רואים, שיממון, חוץ מהעצים שיש פה, המקום הזה פשוט שומן, והוא ממתין, בני ישראל. בתוך זה, טוב, שנייה, זה נתקע שם. עכשיו, מתוך זה, אני כמובן רוצה להגיע למקדש העתיד. ואת יחזקאל, הזכרנו את הנביא יחזקאל בראשית הדברים. אז ראשית, הנביא יחזקאל, כאמור, מגיע לבבל עוד לפני החורבן, 14 שנים אחרי החורבן, פה יש בתיאור של הפסוקים, רואה את המראה המופלא הזה, 8 פרקים מפורטים מאוד. אנחנו נעשה איזשהו סיור מקדש העתיד. קודם כל, שימו לב למבנה הענק של הר הבית, תכף אני אדבר על זה. כאן אנחנו רואים מבנה שמזכיר לנו בית שני, אבל שונה מאוד. ההיכל מאוד דומה, אבל מסביב יש הרבה שינויים. שימו לב, זאת העזרה, גם שונה. קיר ההיכל הופך לקיר העזרה. העזרה הולך עוד 100 על 100 אמה. ההיכל עצמו כמעט לא משתנה, יש פה הרבה לשכות נוספות, טוב, בחצר, שערים שונים. לגבי החומה, יש פה לשכות, יש פה מבנה מאוד מיוחד לשערים, וככה סיור קצר מאוד. אז כאמור, נביא יחזקאל רואה את המראה המופלא הזה, ופה יש שאלה נכבדה מאוד. כפי שכבר עכשיו ראינו, 3 בתי המקדש שונים זה מזה, ראשון, שני, שלישי. א', למה אין תבנית קבועה? דבר שני, עוד יותר קשה, למה עולי בבל שהכירו את נבואת יחזקאל, לא בנו לפי נבואת יחזקאל? מה זה הבית שהם בנו? זה כמה תירוצים. קודם כל, הרמב״ם. הרמב״ם מדרש לזה ככה בהיחווה. התחלת יכולת בית הבחירה. כתב הרמב״ם, בניין שבנה שלמה כבר מפורש ממלכים. ספר מלכים. וכן בניין העתיד להיבנות, אף על פי שכתוב ביחזקאל. אז קודם כל הרמב״ם משמיע לנו, רבותיי, בניין העתיד זה לפי נבואת יחזקאל. נו, אז למה לא בנו בית שני לפי נבואת יחזקאל? אף על פי שהוא כתוב ביחזקאל, אינו מפורש ומבואר. מה סתומה? קרו פרשנים, כל פרשן יוצא מבנה שונה. יש נקודות משותפות. רש"י, רד"ק, דומים, הגר"א שונה, מלבים, לבושי שרד, יש כל מיני פירושים, כל אחד לוקח את זה כיוון קצת שונה. ואנשי בית שני, כשבנו בימי עזרא, בנו כבניין שלמה, לקחו את התשתית. שהם הכירו, בית ראשון, ומעין דברים המפורשים ביחזקאל, לקחו תוספות מבוארות, דברים שהם הבינו, יכולו ליישם אותם. זה אומר, קודם כל, חידוש עצום. בית שני הוא ממוצע, בין ראשון לשלישי.
לכתחילה באמת היו צריכים לבנות כמו בית שלישי, אבל לא ידעו איך. אז בנו משהו מוצע, שמו תוספות, התוספות יום טוב, שיש לו פירוש מאוד חשוב על בית שלישי, צורת הבית. הוא אומר שבכל חלק הוסיפו משהו. למדנו שהמגמה הייתה שבית שני נוכל לשדרג אותו. מבנה מקדש העתיד, ברגע שהדברים התגלו. עכשיו, יש פה, עושה את זה בקיצור, יש הסבר נוסף מאוד מעניין. יש ספר של הרמח"ל. נקרא משכני עליון, זה קצת מחבר אותנו, יודעים, הרמח"ל, הרבה בחיות, המשיך את תורת האריז"ל. לא נעסוק כרגע בתורת הארי, אבל לפחות ניצוץ בתורת הארי. ספר מאוד חשוב, שנקרא בשם משכני עליון. ספר שעוסק, אחד הבודדים שעוסק בנושא בית שלישי. מה שמיוחד בספר הזה, שמצד אחד יש בו חמישה פרקים, שזה מסכת מידות של בית שלישי, כנגד חמשת פרקי מסכת מידות של בית שני. והוא הולך בעיקר לפי שיטת רש"י, ויש לו כל מיני תוספות משלו. דבר שני, זה אולי החידוש המרכזי, שהוא מסביר את מבנה הבית לפי תורת הסוד. כל שער, כל מבנה, איך הוא מתבאר לפי פנימיות תורה, שזה דבר שלא היה כדוגמתו. אז הוא מסביר דבר מאוד מעניין. למה הוא קורא לספר משכני עליון? הוא מביא מהזוהר הקדוש, שמאז ראשית הבריאה, התוכנית האלוקית הייתה שיהיו שני בתי מקדש. לא שלושה, שניים. בית ראשון ובניין העתיד. וזה מובא ברמז בזוהר מהמילה בראשית. זוהר מסביר מה זה בראשית, יש כל מיני הסברים למילה בראשית. בית ראשית. כאילו מאז ראשית הבריאה יש איזו ראשית כפולה. וכנ"ל היו צריכים גם שני בתי מקדש. וזה למעשה מבואר לפי תורת הסוד. לפי תורת הסוד, לפי מערכת הספירות, ספירה, לא, זה זז פה קצת, העסק פה זז, החוכמה היא כנגד אות י', אחרי זה בינה אות ה', אחרי זה שיש ספירות אות ו', ואחרי זה מלכות אות ה'. עכשיו, בית ראשון הוא היה כנגד מדרגת החוכמה. שתי ראשית זה אומר, ראשית הבריאה שלנו שתי ראשיות, אחת נגד החוכמה, אחת נגד הכתר, שזה הספירה העליונה. ולכן הוא אומר, זה הטעם נקראת החוכמה ראשית, כי זה ראשית הגילוי. אבל הראשית האחר, השורש של הכתר, נכלל בה. היא לא נבנית ממנו כלל, כל מעשה ממנו. זה נרמז בקוצו של יוד. האות יוד יש לה קוץ, לפי תורת הסוד, לפי אריז"ל, חוכמה נרמז באות יוד, והקוץ שלה הוא נגד הכתר. ופה יש שני בתי מקדש, שהיו צריכים לגלות את שני ראשיות הבריאה. בית ראשון היה בסוד החוכמה, השם נתן חוכמה לשלמה, בית ראשון בסוד החוכמה. לזמן העתיד יתגלה הראשית הנעלם, יהיו לו כל הדברים מעלות גדולות ויקרות, אז נגיע לסוד של הכתר. עכשיו, אם בני ישראל היו זוכרים, בית ראשון היה משתדרג למדרגת הבית העליון, ראשית הכתר. לעתיד, בהגלות הראשית הנעלם שדיברתי, תהיה השלווה הרבה יותר, אחרי לא יהיה עוד הפסק כלל. זה יהיה השורש, זה הגילוי השלם. נמצא הבית הראשון, בסוד החוכמה, החוכמה שניתלה לשלמה, בבנה הבית הזה. העתיד בסוד הראשית הנעלם שלא נגלה עדיין עד היום הזה. עכשיו, מה קרה בזמן החורבן? אומר הרמח"ל, זה מופיע בזוהר, יש בית מקדש של מטה, יש בית מקדש של מעלה. מקדש התחתון מכוון נגד מקדש רוחני עליון. בזמן בית ראשון, למעלה היה בית מקדש שהוא מהווה את שורש ההנהגה לפי מדרגת החוכמה. עכשיו, הבית הזה כאילו מתואם. כאשר גברה הרשעה ורבו החטאים, בית הראשון שנתקנו בו תיקונים הראשונים חרב. ואז אותו הבניין לא עמד עוד למעלה. עכשיו, למעלה אין חורבן. מה קרה בזמן החורבן למטה? ברגע אחד עבר ונבנה בצורה אחרת. היא הצורה והתוכנית שעתיד להיות. כלומר, התגלה כבר המקדש של העתיד, שזה מדרגת הכתר, התגלה בשמיים. וזה למעשה מה שראה הנביא יחזקאל. על כן ראה אותו יחזקאל, שכבר בנוי ובאמת היה. עכשיו, הוא מביא פה מאמר חז"ל. ישראל, לולא זכו במעשיהם, הייתה ראויה להיות גאולת עזרא כגאולת מצרים, היו כובשים את הארץ בידם כביד יהושע, ואז היו בונים את הבית בתבנית, אז זה שראה יחזקאל, משני בתי מקדש למעלה למטה מכוונים, אבל מדרגה עליונה, זה היה מביא את העולם לתכלית המיוחלת שלו. אבל כאשר לא היטיבו דרכיהם, הייתה גאולה בחשאי,
ולא עצרו כוח לעשות כבית, ולא יכולים לדעת אותו. מה עשו? ופה שונה הרמח"ל מהרמב"ם. רמב"ם פוסק, הרמח"ל, איש תורת הסוד. עשו אותו על פי נביאים, שלושת הנביאים האחרונים, חגי, זכריה, מלאכי, תחילת בית שני. קצת דומה לראשון, קצת דומה לאחרון, שכבר נתחדש למעלה. אפס, קצהו לקחו, כולו לא לקחו, לא הייתה שרויה לכך. הם הכירו את המבנה, אבל לא הייתה שהיה ראויה, לא יכלו עדיין להוריד אותו, לגלות אותו למטה. וזה הייתה, זה היה החיסרון הגדול. ועד למעשה בית שני, כאמור, לא היה תואם את הבית העליון. לכן חסרו חמישה דברים, אין ארון ואין קרובים, אין הורים ותומים, אין שכינה. זה החיסרון הגדול של בית שני, אין תאימות, ואין נבואה בבית שני. חסרון הארון הוא חסרון נבואה. עכשיו, קצת על בית שני, תוך זה פתח נגיע על בית שלישי, זאת העזרה המקודשת. גודלה 187 על 135 שמה בערך 100 מטר על 70 מטר. אגב, רוב השטח פה תפוס, יש פה שטח הפנוי מאוד מצומצם. זאת עזרת נשים שנבנתה באמצע ימי בית ראשון למלך יהושפט. שימו לב שבתחילת בית שני הוסיפו פה 4 לשכות בלי תקרה. פלא גדול, מי בונה לשכה בלי תקרה? תכף נבין למה. זה למדו מבית שלישי. זה נקרא חצרות כתורות. עוד מעט נראה, הנה, הבת אלה. עוד מעט נראה שבבניין הבית השלישי, בפעתי העזרה, יש 4 חצרות פתורות, לשכות פתוחות. למה? כי לעתיד יבשלו שם את בשר השלמים, בתוך העזרה. זה ישמו פה. יהיו לזה תפקידים אחרים. לשכת העצים, לשכת השמנים, כל תפקיד, לשכה של אחר, תפקיד אחר. זה נלמד מבית שלישי. מזבח גדל בבית שני מ-28 אמה ל-32 אמה. מסכת מידות והרמב״ם כותבים למה? זה למדו מבניין העתיד, נבואת יחזקאל. אז עכשיו, כן, זה מראה המזבח של, זה הבית ראשון עוד יותר קטן, שככה נראות, כן, זה המערכה הגדולה, התפוח, כהן הולך על הסובב שהוא בחלק העליון של המזבח, כהן הולך פה על הכבש, ימין הכבש, חוט הסיקרא. נבדיל בין החלק העליון של המזבח וכולי. עכשיו, כמה נקודות יסוד לגבי בית שלישי. חידוש ראשון, אנחנו תמיד מודדים באמות. בניין לבית שלישי מודדים בקנים. כן, קנה זה 6 אמות. זה מופיע בתחילת הנבואה. כלומר, זה אומר שיש לנו קנה מידה. היום קנה מידה משתמשים במושג הזה, מופיע פה. פה הוא מופיע בפסוק. כתוב פה, הוא רואה איש כמראה נחושת, פתיל פשתים בידו, קנה המידה. זה הדבר הזה. וזה נותן לנו באמת כל מיני הסברים לדוגמה. בואו נדלג על זה רגע. ושנייה, תכף אני אחזור לזה. אני תכף אחזור לנושא הזה. שימו לב, הפכמין הראשונה זה גודל הר הבית. גודל הר הבית בימי הבית שלישי הוא 500 על 500 קנים. קילומטר וחצי, קילומטר וחצי. זה מה שראינו במצגת קודם. 8-9 מיליון איש הולכים להיכנס לפה. זה מה, מה משמעות העניין הזה. שהוא אדיר ממדים. עכשיו איזה שטח זה יתפוס שם. לעומת תחילת בית שני, 500-500 אמה, זה פי 36 יותר. אז זה דווקא מן הראשונה משמעותית. עכשיו, התמונה הזאת זה משהו מאוד מעניין. בתוך הנבואה מופיעה חלוקה מחודשת של ארץ ישראל. והרמ"ק כותב שזו החלוקה העיקרית של ארץ ישראל. ארץ ישראל מחולקת ל-13 רצועות, מחצי סיני ועד ערי אמאוס, הצפון טורקיה. הולכים להגיע לצפון טורקיה. כל רצועה כזו בערך 75 קילומטר. והשבטים משתנים. למשל זבולון. איפה היה זבולון? חוף ימים, הוא היה פה למעלה. איפה הוא עכשיו? ליד הים, אבל למטה. והחידוש הגדול זה זה, שואת הנשיא, הלוויים הולכים לקבל נחלה בארץ ישראל, ככה מופיע בנבואה. הנה זה, יש פה רצועת הנשיא, מקום לכהנים, פה המקדש, מקום לכהנים, ללוויים, הלוויים הולכים לקבל נחלה. זה עוד חידוש מאוד מעניין פה בתוך הנבואה. אז אם כן, זה הר הבית, חומה, קנה על קנה, חומה שמקיפה את כל הר הבית. זה המבנה שנגלה לאלינו. עכשיו שימו לב, זה מבנה של בית שני, ואם אנחנו מסתכלים בית שלישי, החידוש המרכזי פה זה החצר הזו. חוץ מהעזרה הפנימית, מקום הקרבת הקורבנות, יש לנו פה מסביב את החצר החיצונה,
שהיא מקיפה את הזרה הפנימית. ופה יש כל מיני תוספות, שנראה אותן ככה מלמעלה. דבר מרכזי זה ארבעת הלשכות האלה שאתם מדבר עליהן. שערים ענקיים, 50 אמה, שערים של בית שני 20 אמה. למעלה, על החומות, שגם הן גבוהות, בגובה השערים, יש פה לשכות שונות לגבי החומות. הנה, זה מבט יותר מקרוב. יש לנו פה אולם שער מיוחד עם מבנה מאוד מיוחד. אחת הבעיות הפרשניות פה זה איך להסביר את מבנה השער. יש לנו פה תאים ליד הכניסה לשערים האלה. שימו לב, יש להם מבנה מיוחד מאוד, מזכיר לנו את החלונות של בית ראשון, שיש שקופים אטומים, בצורה כזאת. שם מסבירים, תפקיד החלונות להוציא אור, לא רק להכניס אור. זה, פה אנחנו כבר בחומה יש חלונות מהסוג הזה, כאילו ההערה של המקדש כל כך גדולה, שאפילו מפה היא בוקעת. בפנים, יש לנו פה אילים, עמודים ענקים שנמצאים בפנים, צמוד לשער בפנים, והנה פה צעה אחת לחולים למעלה. היום אפשר כמובן לעשות פה מעליות, וקצת לדלג. הנה, אלה החצרות הכתורות. אתם רואים בזוויות של העזרה החיצונה, יש פה חצרות פתוחות, שכמו שאמרנו, בהם יבשלו לעתיד לעוד בשר השלמים. יש פה לשכות ענקיות, כל אחת מהאמה, כל אחת בשלוש קומות. תפקיד ראשון למטה, תהיה המשרדה של הכהנים, יהיה להם חיבור לתוך העזרה, פה הכהנים יוכלו לסעוד, ומעבר לכך, משהו שאנחנו כבר הצענו, כל הלשכות של בית שני כנראה יועתקו פה לתוך המבנים האלה, יש עשרות לשכות, לא כתוב בנבואה איפה המיקום שלהם, כנראה שזה יגיע לכאן, ועכשיו נציץ פנימה לתוך העזרה הפנימית, זה המראה שלה. האורך שלה יותר גדול, האורך שלה בבית שני היה 76, שם פה היא 100, אז במקום שפה יהיו כפולות של 11, יש פה כפולות של 17, אבל בגדול, אחת התמיעות הגדולות, שטח העזרה הפנימית כמעט לא השתנה. פחות רק מבית שני, זה פלא, כי מבחינת הצפיפות, זה הולך להיות הצפיפות. עכשיו, לסיום כמעט, עוד אחת מאוד מעניינת. חלל השער הזה הצפוני, יש לו תפקיד מאוד חשוב. מסתבר שאת קורבנות קודשי קודשים ישחטו, יפשיטו את אורם וידיחו אותם פה בפנים. לא יראו, לא כולם יראו, זה כבר לא יעשה בחוץ. ברבנאל אומר, העולם הולך להתעדן, לא כולם צריכים לראות כל התהליך, רק יראו כהן יוצא עם דם לכיוון המזבח, יוצא עם איברים, זהו. כל יתר התהליך מתרחש פה, פה יש עוד גם כן לשכות שמיועדות לכהנים, ללווים, ואנחנו פוסעים פה לתוך ההיכל. דלג על זה, אלה למעשה, טוב, אני דלג על כל הנושא הזה כרגע, קצת יותר לעומק, אני לא רוצה להיכנס לזה כרגע לכל הסיפור, אני רוצה ממש להיכנס פנימה. אגב, המבנה הזה, כשאני מראה אותו בלי הכיתוב, אנשים לא יודעים מה מדובר. זו שיטת הרמב״ם לגבי מבנה היכל. בדרך כלל אנחנו רגילים לראות את ההיכל שהוא רחב בחזית וצר מאחור. אריאל, אריה רובץ, אומר חז"ל. פה לרמב״ם שיטה ייחודית. לפי הרמב״ם, המבנה הוא קובייה טרפזית. כלומר, בחזית הוא 100 אמה, אחורה הוא קצת פחות, אולי 90 אמה. אז זה דבר שדורש להסביר בפני עצמו, גם המבנה הפנימי של הבית שונה לגמרי. כמובן שאם נזכה בעצמנו לבנות מקדש, תהיה פה דילמה הלכתית לא פשוטה, איך בונים, לפי איזו שיטה וכו', אבל זו שיטת הרמב״ם. עכשיו, נכנסנו פנימה. קודם כל, עוד פעם, הרבה זהב. דבר שני, יש פה פיתוחים מיוחדים באזור העליון. פה דקלים, הרבה דקלים, בין כל שני דקלים יש לנו שני כרובים, כל כרוב כזה יש לו פני אריה, פני כפיר ופני אדם. שניהם במרכבה העליונה מופיעים, חיבור מיוחד, כל היתר, פחות או יותר אותו דבר, דבר מאוד מעניין, זה השולחן. מה שאומר שהשולחן בבניין העתיד הולך להיות כפול בגובה. גובה שלו היה 1.5 אמה, הולך להפוך 3 אמות. 3 אמות. רוצו להחליף את החלות, צריך פה סולם. חלות כמובן מבטאות את השפע הגשמי, חלות שלא מתייבשות, לא מתעפשות, נשארות חמות משבת לשבת, יש פה פלאים גדולים בלחמים הללו, זה הולך כנראה, הדבר הזה, להתעלות, לעתיד לבוא, וכמובן קודש קודשים, זה תוספת יום דוב, פשוט וברור, מובן מאליו, שארון הברית הולך לחזור למקומו, לגבי הקרובים, אנחנו באמת לא יודעים אם הקרובים להתווספו, אז זה סיור קצת יותר ארוך, לא נראה את כולו, ולעוד פעם, קצת ראינו, אפשר קצת להבין עכשיו את מקור ההבדלים. צריך לזכור שמעלת הקדושה של בניין העתיד זה מה שהביא אותנו באמת לשלמות.
קדושה שאין אחרי הפרה, אין אחרי החורבן, אותם מדרגות שהרמח"ל דיבר עליהן, פה באמת יהיה הגילוי השלם. רק שימו לב, זאת למשל שיטת הגר"א, שונה לגמרי, וגם יש עוד פרטים, המלבים גם, שונה לגמרי, יש פה כל מיני שינויים. טוב, יש הרבה עוד מה להעריך, אבל אני חושב שזה מספיק עד עכשיו. אז אנחנו תפילה גדולה שיום תשעה באב נוכחי, יום האבל והיגון על החורבן, יהפוך ליום של בניין, של התעוררות, קרא למועד, לשבור בחורה, יום מועד. בסדר הקדושים כתוב, טובי גניז בגבי, היום שבו הולך להיות האור הכי גדול, זה יום תשעה באב. תוך החושך שהתהפך לאור, תהיה עוצמה הכי גדולה של האור, נזכה שזה יום תחילת ההתעוררות, יום תחילת בניין המקדש, תוך זה נזכה בעזרת השם במהרה לגאולה שלמה. זה בשורות טובות.